امونجاس امونجاس مية وتاح امونجاس. يلا خلنو نسخبك. خوك شبع نشيم اخذوا ذير لخيم ليوت شبع نشيم دبي خبوب. למה שמישהו יפרוש? תצטרפו, תצטרפו. אוקיי. אם אני מפוסטר, אני מתחרפן. פוסטר זה קשה. בגלל שכולם מנצחים אותי. אוקיי, אני קרובית. מזל. למרות שאני קרוב בשני התפקידים. טוב, דבר ראשון. אם אתם רואים מישהו חשוד מדי, פשוט תעיפו אותו מהחללית כי הוא חשוד מדי. אינטרנט! בוא נעשה את האינטרנט, וואלה, כי אין לי בבית אינטרנט. נו באמת, עד שאני נו. כעבור שעה, יאללה. יש פה בן אדם מניאק. למה ורוד? הדמות האהובה עליי מתה. מי זה יכול להיות? הייתי מעיף את הפרוס משהו. טוב, נחזור לכם שמישהו יעוף באמת. יעפנו מישהו. הבן אדם שחשדתי בו, אמרתי לכם כדאי, אפילו אם הוא לא אינפוסטר, כדאי. כי אחרי זה אתם לא תחשדו יותר באף אחד.